כבר רוצה פסק זמן, ובצדק, הירידה של השחקנים שלו להגנה לא טובה. הוא לא מוכן לעובדה שבהפועל תל אביב כמעט כל שחקן לוקח כדור ורץ לסל. שתי נקודות ראשונות של מוז'ניאקס. בפסק זמן, כאמור, של הקבוצה מלטביה, מוז'ניאקס. אנדרנקו, זה בפנים. התוצאה כבר 8-4. ארדיטי. כן, אם הפועל תל אביב לא מצליחה לעשות מתפרצת, זה מתרגם לפעמים למצבים שבהם שחקן אחד נכנס על ארבעה. הרואים שהלטבים חזרו הרבה יותר מוכנים. שבהם אין אף שחקן שלה באזור של הסל לריבאונד, עד עכשיו לא צריך. קאץ, פרי, איזה מסירה של קאץ. פגצקיס, מספר 10. אחת אפילו ראיתי אותו מקפיץ מגרש הלב. שבע נקודות רצופות להפועל תל אביב, שעולה ליתרון של 9. ועכשיו סל וההחטאה הראשונה של הפועל מן השלוש במשחק הזה אחרי שלוש מוצלחות. ומן העבר השני ניסה טובה מאוד של מוז'ניאקס. שום עזרה מהקוק איפה הוא נמצא ומה צריך לעשות כדי להגיע לזריקה. עוד שתי נקודות של מוז'ניאקס וזה בחוץ. מוז'ניאקס הולך את כל הדרך אל הסל, השאיר את הכדור לשתי נקודות נוספות של צייטקס. התוצאה 42-41. וחסימה של ג'ונסון, אבל זוהי עבירה קובע השופט. עבירה שנייה. ממש נהדר, מביא את השחקן בדיוק לאן שהוא רוצה, מסתובב, וכשלאף אחד אין מושג מה קורה, הוא יודע בדיוק איפה אתה בא. עבר מצוין. קאץ. סרט הכדור ישר למוז'ניאקס. הדרך אל הסל פתוחה. למספר 8, וטרה. לא מצליח לעבור את החסימה, ועכשיו המתפרצת של ריגה. ויש שתי נקודות של מספר 11, ולייקו. וטרה עושה שתי נקודות. עובר לרשת. עבירה של גילד, שלישית. התחילו לצלוף לשלוש, הכחולים מריגה, הפעם זה מוז'ניאקס. מוז'ניאקס. ובנדרנקו נחסם, וזוהי עבירה של פליישר. שתי נקודות, הוא דרך על הקו. טוב ב-16, ועכשיו הלחץ על גילד קאץ, עכשיו גם על וגנר. וגנר בורח מזה, וכדור בורח מווגנר. מוז'ניאקס, מסירה מצוינת שלו ללפר. קאץ בורף 15, את הסילון הזה ככה אף, לא ראינו מזמן. ראינו את זה הרבה פעמים. לפני מיקי מתגנב מאחור, חוטף את הכדור ועושה שתי נקודות. מן העבר השני, השתיים של מוז'ניאקס. עבירה של וגנר. עבירה שלישית. כאשר במלכוד מסוים, בין השאר מפני שמר יכול לחסום את הגרדה התורן, או מוז'ניק, או וטרה בהגנה, ולכן הוא 40 דקות על המגרש. ארדיטי נחסם. ומיקי הייתה הזדמנות ללכת עד הסוף, ודווקא עכשיו הוא ויתר. ויש שתי נקודות מן העבר השני של מלניקס, וההפרש יורד ל5. עכשיו האוהדים הולכים כאן אל שלטי הפרסומת ומרישים עולמות כדי להפריע